תרשו לי להציג את הצוות שלי להיום. אהלן. היי. הכל היה מין גיבוב כזה, אוסף של דברים. דנה, יש לנו פנטזיה אפריקאית היום, איך מתחילים להתמודד איתה? הסלון הוא צר וארוך, היה לי חשוב מאוד ליצור אינטימיות בחלל. לחלק את החלל, גם הבתים האפריקאים בתכנון שלהם מחולקים. גם כאן היה רצון לחלק את החלל המאוד ארוך הזה למבואת כניסה וחלל האירוח. הבתים האפריקאים בנויים כל הזמן מחומרים קיימים, מחומרים שיש בשטח. אם זה מבוץ ושילובים שונים של בוץ. וכל כך היה לנו כיף שם, האמת הייתי נשארת שם בשמחה. אבל כל מה שיכולתי להביא איתי, שזה קרנפים ופילים מעץ וכל החיות שאתם רואים בבית, לקחנו והבאנו איתנו, העמסנו מטוס והבאנו. אני רוצה סלון צבעוני, מקושקש, משוגע, נוח, אפריקאי. אנחנו נשים את זה בצורה כזאת על הקיר, אנחנו פשוט באים עם החומר, עם הטיח, והמסכה תהיה מוטבעת בתוך הקיר. זה שילוב של אחד מהחומרים, לקחת טקסטורות ולקחת את המסכה שבאמת מייצגת תרבות אפריקאית. אני פשוט בהלם. את הולכת להטביע לי אותם בתוך הקיר? ג'ירפות על הקירות, פילים מסתובבים לי בסלון, נמיות קטנות חופרות לי מחילות ברצפה. זה לא נראה לך. האמת היא שלפעמים אני נרדם בסלון. כן. ואני יכול להתעורר, ואני רואה פתאום 4 דמויות כאלה יוצאות לי מהקיר. כן. מה כן? אני בטוחה שאתה תסתדר עם זה, תתרגל אליהם. תחתי. החומר הזה הוא טיח שקוראים לו טיח גפן. כן. היתרון שלו שהוא בשכבה אחת מכסה לנו את כל הזוועה שאנחנו רואים פה כרגע. אם זה רטיבות השחור, הפטריות, העובש, זה חי הרבה יותר טוב עם רטיבות ועם בעיות מאשר צבע שמתנפח ונופל מהקיר, מתנתק וכיוצא בזה. תגיד שי, מישהו ככה מהיישוב יכול לעשות את זה לבד או זה רק לבעלי מקצוע? בהחלט יכול לעשות את זה לבד עם קצת יצירתיות ורצון. אין שום בעיה, המראה שלו הוא טבעי וכל תוצאה היא תוצאה מבטיחה. זאת אומרת, זה לא צריך להיות משהו מדויק. ברגע שזה... זה מצוין לחובבנים, לא מדויק. בהחלט. אוקיי. עכשיו יש לנו כאן, דנה ביקשה שאנחנו נטמין בטיח, נטמיע את פיסות הקש האלה, לתת ככה מראה ממש של הסוואנה בעיצומה. למעשה באותה שיטה אנחנו יכולים לשים כמעט כל דבר דקורטיבי. כל דבר שאנחנו רוצים, שיכול להתאפס, שהוא לא עבה מדי, קש, זכוכיות, ג'ולים. ואנחנו פשוט נגעץ את זה טיפה, אנחנו נדחוס את זה פנימה. אני משתמשת פה במוטיב במבוק טבעי, בגוון הטבעי שלו, כאשר זה מוטיב חוזר,
גם ברהיט, במחיצה המפרידה, בין מבואת הכניסה לבין חלל האירוח, גם במשקוף שלנו, במשקוף שיצרנו. אני תוחמת את הבמבוקים, למעשה את המראה בבמבוקים, כאשר המראה, דיברתי קודם, על סימטריה ואורכיות של החלל, שזאת אחת הבעיות, ומה שאני מנסה ליצור עם מראה זה שבירה והגדלת החלל. זה בדרך כלל מה שמראות עושות, ומשתמשים בזה המון להגדלת חלל, ואני עושה את זה כאן, ועוד פעם משתמשת עם החומר הטבעי. דנה? ליאת? כמו שאומר ג'וני ידידנו, דה לוקאס. אז התחלנו כמובן בצבע, אנחנו תייחנו את הקירות בתיח גפן, בגוון ירוק ספארי, וגם את המסכות שהטבענו. נכון. אחר כך היה לנו את כל הבמבוקים. וכמובן היה לנו את לוחות העץ שמהם בנינו את השידה, את השולחן בעל הרגל האחת. נכון, לקחתי כאן פריט שהיה בבית ופשוט שדרגנו אותו. יש לנו גם את עציץ הפלסטיק. עציץ פלסטיק. שעבר גם הוא שדרוג. שעבר גם הוא שדרוג עם חומר גרגמיש. נכון. כן. יש לנו את המראות. שטיח הקש, אני מקווה שהכלבים יבלו עליו יפה. יש לנו גם את המנורה ואת כל חומרי הפרזול והבנייה שהם בעבודה בסך הכל לא מעט. וגם את מנורות הקיר. הספסל האינדיאני שאותו רכשנו במיוחד, ואת השידה האפריקאית, והטקסטיל, לא מעט טקסטיל משחק כאן תפקיד, דנה? לגמרי, וילונות על כל הפתחים. מנומרים. מנומרים, צבעי הסוואה. יש לנו גם את הכריות. וכמובן, הריפודים לספה של הדו והספה היחידה. ויש לנו כמובן גם את כל המוטות, כאן זה מוט כידון. חנית, נכון. חנית, אוקיי. ויש לנו על זה שילובי אורות. כן. וכל הקדים, קדי החרס. והמתנה שלנו להיום, גם אברר, גם גופטורה. נכון, אנחנו בסדר. יותר מבסדר. עכשיו בואי נראה אם את היית בסדר, האם עמדת לדעתך בתקציב או לא? היה לי קשה מאוד, מאוד בחיפוש, לחפש כמה דברים יותר זולים. אני חושבת שזה צפוף, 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 ככה. גבולי? גבולי. אז אני מבשרת לך שחרגת במעט מאוד, אבל חרגת בתקציב, ולכן נאלץ לגזור קצת מהווילון. אוקיי. אוקיי? כבר אנחנו נזמין גם את איציק וגם את גיא, וגם את אילנה שלא הייתה כאן היום. תכף נשוב אחרי הפסקה קצרה.